נורות נוספות, מצתים, דברים כאלה. את עצובה, נכון? אבל בגלל מה? מהדברים כפי שהם. לא מספיק טוב. איזה דברים? מהכל. חלבך וחלבי במצב הביטחוני. אני באמת חושבת שהמצב הביטחוני לא קשור לעניין. שאלתי אותך שאלה. אולי ניקח לנו כלב חדש. את תוכלי לטפל בו. מספיק השגחתי עלייך, אמא. את עושה יותר מדי בשבילי, ג'סי. את לא צריכה לעשות בבית הזה שום דבר שאת לא רוצה. את לא צריכה לטפל בי, ג'סי. אני יודעת. את רק עשית את זה כדי לספק לי תעסוקה, נכון? טוב, אני לא טובה בזה כמוך. אמא. מכירה את זה. כשאת נוסעת באוטובוס, וחם לך, וצפוף, והדבר שאת הכי רוצה לעשות בעולם הוא לרדת, אבל את לא עושה את זה, כי את רחוקה מהמקום אליו את נוסעת. זוכרת מצב כזה? ובכן, אני יכולה לרדת מהאוטובוס ברגע זה, וזה מה שאני רוצה. אני יודעת שגם אם אני אסע מעכשיו עוד 50 שנה, אני ארד באותו מקום שאני ארד בו עכשיו. את מרחמת על עצמך. הנוזל לפתיחת סתימות נמצא מתחת לכיור. את מתנהגת כמו תינוקת אידיוטית, ג'סי. את כועסת וכולם משעממים אותך, ואין לך מה לעשות. את לא סובלת אותי ולא אוהבת אותך. את לא יוצאת וגם לא רוצה להישאר בבית. את אומללה, ואף אחד לא אשם לך בזה. אז הגיע הזמן שאני אעשה משהו בנידון. תסביר לי, ג'סי. את יודעת שאני לא יכולה לחיות פה בלעדייך. אני זקוקה לך. מי אם לא את יגיד לי לעמוד זקופה כל יום? מי יעבור וינעל את כל הבית כדי שארגיש בטוחה בלילה? יעמוד ויכין לי קפה ויראה אותי מזדקנת מיום ליום. מי יעזור לי למות כשיגיע הזמן? את הרי יודעת שאני לא יכולה לעשות את זה לבד. איך אני אוכל לחיות עם עצמי אחרי זה, ג'סי? סיפרתי לך את זה כדי שאוכל להסביר לך, לא כדי שתאשימי את עצמך. אני לא רוצה שתצילי אותי, רק שתדעי. תישארי איתי רק עוד קצת. רק עוד כמה שנים. ברגע שאני אמות, את תוכלי לעשות מה שאת רוצה. אולי בלעדיי יהיה לך את כל השקט שאת רוצה. איך יכולתי לחשוב שתביני? אמא, אני צריכה לעשות פעם אחת משהו בחיים שלי שיצליח באופן בטוח, וזה יצליח. לכן בחרתי בזה. אז תעשי את זה בעוד שבועיים. אולי יהיו לנו עוד לילות כאלה. לא, אמא. אני אתן לך יותר תשומת לב. תני לי ללכת בקלות. איך אני יכולה לתת לך ללכת? אין לך ברירה, את מוכרחה. את הילדה שלי. אני מה שנעשה מהילדה שלך! כן, פה לא צריך לקרוסה. לספה תושיבי אותה. יופי. אוקיי. אמא, תראי את הצלום שלי בתור תינוקת. זו הייתה מישהי אחרת. מישהי ורודה, מאושרת. מישהי שאיבדתי לגמרי. זו אני כפי שהתחלתי, וזה מי שנשאר ממני. איך את מעיזה? את חושבת שאת יכולה להסתלק לך מתי שאת רוצה, כאילו את צופה בתוכנית טלוויזיה? לא, את לא יכולה. את גורמת לי להרגיש בושה שאני חיה. את כל כך טועה, מותק. כל כך טועה, ילדה. למי אני מדברת? את כבר הלכת, לא? אני לא יכולה לעצור אותך מפני שאת כבר הלכת, לא? את יודעת על מי כולם הצטערו? עליי. לא עלייך, עליי. את תהיי הבושה שלהם. כן, הבושה. תעזבי אותי כבר, אמא! שקט מאחורי קלעים, אי אפשר לראות פה סצנה, אתם גומרים להם על הסצנה. סביר להניח... אמא.
סביר להניח שמישהו ישאל אותך מדוע עשיתי את זה. ואת רק תגידי שאת לא יודעת. שאת אהבת אותי, ואני אהבתי אותך. ושישבנו לנו כל הלילה, כמו בכל לילה, וניגשתי אלייך, ונשקתי אותך, ואמרתי לך, לילה טוב, אמא. כשאת שמעת את העירייה, אני לא רוצה שתיכנסי לחדר. תתקשרי לי דוזול, אבל בשום פנים באופן אל תנסי להיכנס. אני חושבת שאני כבר מוכנה למניקור שלי, שאשטוף את הידיים עוד פעם. זה מאוחר מדי, אמא. הגיע הזמן שאני אלך. יש לך עוד את כל הלילה, ג'סי. יש לך עוד את כל הלילה, ג'סי. אמא, תעזבי אותי. השעה רק 10. עכשיו תופסת. אמא, תעזבי אותי, אין לך ברירה. לא, השעה 10, ואז את תופסת אותה. התחלת לתפוס? לא, בשעה 10. בבקשה, תני לה את זה עוד פעם. השעה 10 תתפסי. השעה 10 תתפסי אותה, נו. נו, מאיפה? שאת הולכת. מאוחר מדי, הגיע הזמן שאני אלך. יש לך עוד את כל הלילה, ג'סי. אמא, תעזבי אותי. עוד לא 10 אפילו. אמא, תעזבי אותי, כי את לא יכולה. אני ועוד איך יכולה. את תצטרכי להפיל אותי על הרצפה ולעבור מעליי. לילה טוב, אמא. ג'סי, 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 אל תעשי לי את זה, ג'סי! אני לא ידעתי. אני חייתי כל הזמן הזה בבית הזה איתך, ואני לא ידעתי. מאיפה יכולתי לדעת שאת כל כך אומללה? ג'סי! ג'סי, אני מתחננת! ג'סי! היא חסרת אונים. זה לוקח שעות המשקפיים האלה. ג'סי! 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 ילדה שלי! מתוקה שלי, תסלחי לי! חשבתי שאת שלי! אתה צריך להיות שם, ראובן, אתה יודע? מה זה? להם תלכי. עוד, תמשיכו. תקצור אותה, נו. לקהל, אילנה, לא אחורה. אוקיי, אז אנחנו נעריך פשוט את המוזיקה הזאתי. חושך. אור. קדימה, אלינה. איזו הפתעה. 10 בלילה. תיכנסי עכשיו. אני רואה שאתה עשית במחקר. כן, בלילה, הם לא קוראים לי לעזרה. אני יושב, קורא לי על מחלות. אתה גם איש מחקר, דוקטור. הלוואי והייתי איש מחקר, גברת. אני לא איש מחקר. אני יושב לפעמים בלילה וקורא על כל מיני מחלות ומגפות שמשתוללות בעולם. יש מחלות שמשאירות אותי פעור פה, ובכלל, יש אלוהים גברת. אוי, אני כל כך שמחה לשמוע שיש אלוהים, דוקטור. אם כי לפעמים גם אני טועה. אתה לא
אני כל כך מקנאה בך ובספרים שלך. עבדתי קשה בשביל להצליח בחיים. אוי, כשאני רואה את הספרים שלך, אני ממש רוצה לקרוא. רק תקלי, כבר תקלי. שבי בבקשה. תודה. תודה. דוקטור? אם זה קשור לבעליך הוא... שקט מאחורה כבר! אני לא רוצה לשמוע אף מילה. לא. הפעם זה מדובר בי. אתה גרמת לי לחשוב כמה מחשבות על עצמי. אני אישה קטנה וחלשה. את אישה בריאה לגמרי, גברת גריק. אני אומנם נראית בריאה, אבל אף אחד לא יודע כמה בעצם חלשה אני. תבדוק אותי. לבדוק אותך. כן, תבדוק אותי. אם את חושבת שבדיקה תשפר את הביטחון העצמי שלך, מה את מרגישה בדיוק? כללי. לינה, לא שומעים אותך. כללי פנימי? אני לא אומרת כלום, לא פנימי ולא חיצוני. רע לי ואתה תחליט מה לבדוק. בסדר, לא אומר. גברת גריק? כן, דוקטור. תתפשטי בבקשה. להתפשט? כן, הרי רציתי שאבדוק אותך. רצית שאני אתפשט בשביל בדיקה. כן, אני מאוד רוצה שתתפשטי בשביל בדיקה. אתה אוהב לבדוק, דוקטור? כן, אני דוקטור. וממה שאני רואה, יש לך תנועות של אישה בריאה מאוד. אלה תנועות התמוטטות. לא, אל תתמוטטי. אולי אני אעזור לך עם הכפתורים? אולי, כי אני אישה חלשה ושמנה. לא, את לא שמנה. אל תגיד, אני כן שמנה. לא, אם היית שמנה, הייתי אומר לך שאת שמנה. לכל היותר את שמנמנה. שמנה או שמנמנה זה לא חשוב, אבל אני לבנה וזה ברור לגמרי. אצלי לגמרי שום דבר לא ברור. אבל אני רואה פה באמת איזושהי נקודה חומה. נקודה חומה זה לא נחשב. מה קורה? אצלי הכל נחשב גברת גריק. ומה, יש לך אור נעים, וריחני, וחלק? לנשום עמוק. לא. להשתעל. לא. לשפה. לא. אז מה אתה חושב, דוקטור? מה יש לי לחשוב? כשאת נושמת זה עולה, כשאת נושפת זה יורד. לרפואה אין הרבה מה לעשות בעניין הזה. דוקטור, אתה מחבק אותי. אני יודע. למה אתה עושה את זה? אני לא יודע. אולי בגלל שאת אישה בריאה, ואני גבר בריא, ושנינו אנשים בריאים. דוקטור? אל תקראי לי דוקטור, תקראי לי ויקטור. ויקטור. קרא לי פרציפלוחה. מה פתאום פרציפלוחה? כי זה השם שלי. פרציפלוחה? כן. זה כמו איזה שם של מחלת עור! פרציפלוחה! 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 איזה שם פרציפלוחה! פרציפלוחה! תגיד את זה שוב. פרציפלוחה! פרציפלוחה! ויקטור, אתה לא כועס עליי שאני שמנה. לא, אני על כל סנטימטר בגוף שלך. אוי, ויקטור. אבל את לא כועסת עליי שאני דוקטור ולא פרופסור. אתה עוד תהיה פרופסור. כן, אני אהיה. ואם אני לא אהיה? אתה כן תהיה אני אהיה. פרופסור. פרציפלוחה? זה אני סלומון, בעלך! תפתחי את הדלת! זה בעלי. שנייה, רק שאני אומר חושך. כי עוד יש אור על הבמה. חושך! אתם תתכונני עוד, אתם לא מתחילים. חילוף, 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 חילוף! לא רע, לא רע. טוב, אנחנו צריכים לעבוד על זה איתכם. מעבר. חבר'ה, הבמה מפוצצת.
הרגע שלכם אכפת לכם. יש אנשים שצריכים לעשות חילוף, איפה הם? בלהט איריס. בלהט ואיריס, איפה הם? צריכות לעשות פה חילוף. אילנה ופרידה מפה. מי אמור לסדר את השולחן את שם? הכיסא לשם. מי אמור לסדר את השולחן פה? מסלקת מגש כוסות. לסדר שולחן, מי פה? אילנה ופרידה. אילנה ופרידה. זה השולחן הקטן. השולחן הגדול גם אילנה ופרידה. מה יהיה עם המעברים האלה? מתחיל ז'קו? שקט, שקט. שקט! לא. אני אתן לך מוזיקה שוב. אני לא רציתי לפגוע בך. אני לא רציתי לפגוע בך. את בהיריון. נכון. ותתנהג בהתאם. מי הכניס אותך להיריון? מה זה משנה? מה זה משנה? מה זה משנה? ג'קו, ליצור גם אני יודעת. מה זה משנה לך, מותק? את אשתי. את אמרת לי שאת אוהבת אותי. אני באמת אוהבת אותך. אני מתה עליך, חמוד. אני מתה אז איך עליך. יכולת לעשות לי דבר כזה? כי אני רציתי ילד. בשביל מה ילד? שיצא בהמה כמוך? בכלל, מתי חשבת לספר לי? על זאת לא חשבתי. רצית שאני אגדל ילד של מישהו אחר. ולמה אכפת לך לקחת ילד מאימוץ? אז מה ההבדל? אז מה ההבדל? אז מה ההבדל? לא לצעוק יותר מדי. אז מה ההבדל? כן. תפסיק לחזור על הדברים שלי כמה פעמים. יופי. עכשיו, תשמע, שב. שב, חמוד, שב. תראה, אני לא רציתי לפגוע בך. באמת, כששמעתי שאתה לא יכול, אני רציתי שאתה תרגיש טוב. ז'קו, אני רציתי שאתה תרגיש אבא. אתה תעבור איתי את החוויה, רציתי שתרגיש אבא כמו כולם. הייתי מרגיש אבא גם של ילד מאומץ. אולי. אבל אני לא הייתי מרגישה אימא, ז'קו. אני לא הייתי מרגישה אימא. אני רוצה שהתינוק הזה יצא ממני, מהרחם שלי. יכולנו לקחת גם מבנק הזרע. אולי. אני לא מאמינה בבנקים שם. אני מעדיפה מזומן. היה, נגמר, אפשר לשכוח. עד הפעם הבאה שתרצי עוד ילד. עד אז זה לא גדול. תעשי את זה לפחות עם אותו אחד. שאם הילדים לא יהיו דומים לי, לפחות יהיו דומים אחד לשני. אל תהיה מרגיל, ז'קו. יופי. 25 שנה. הדבר הכי חשוב לי בעולם זה להיות אימא. קודם לא היה לי עם מי. אחר כך התחתנתי איתך ולא היה לי אימא. ועכשיו החלום שלי התגשם. כן? כן. מה? ללדת ממזר? תראה חרון, אתה צריך לעשות סוויץ' קטן בראש. סוויץ' קטן, והתינוק הזה יכול להיות שלך. אתה יכול להחליף לו חיתולים, אתה יכול להחליף לו להלביש לו נעליים, אתה יכול לקחת אותו לטייל, אתה יכול להיות גאה בו, ז'קו. ז'קו חמוד, אני רציתי שאנחנו נעבור יחד את החוויה הזו, באמת, אני רציתי שאנחנו נרגיש כמו אמא ואבא, כמו כולם. וזה מה שאני מקבלת ממך בחזרה. את זונה? יפה. זונה מלוכלכת.
זה מה שאת. יופי, ז'קו. היא מזדיינת! ז'קו, לא מתאים לך לדבר ככה. כן? מה? מה כן מתאים לי? להיות אידיוט? את בחיים לא היית מגלה לי. בחיים. מגעילה אותי. את והרחם המסריח שלך! יופי, ז'קו. הלוואי שתלדי ילד מת. הלוואי שתלדי ילד מת! מה? עכשיו תעזוב את הבית. עכשיו, תעוף מהבית. אני? כן. את תעזבי את הבית. את! מה אתה אומר? נראה אותך מוציא שבר היום מהבית. שמעתי שתורשתי אצלכם העקרות. יופי. מה? מה, אתה רוצה להגיד שאתה לא יודע שאתה ילד מאומץ? כולם יודעים חוץ ממך. איך שלא תסתכלי על זה? אני לא ילד מאומץ. ואני טיפוס רגשני, איך שלא תסתכל עליי. אני לא ילד מאומץ. תשאל את האמא החורגת שלך. יהיה לך הרבה זמן להיות אצלה. כי לשם אתה הולך עכשיו. שאני ילד מת, אה? שאני ילד מת? זה מה שאתה מאחל לי? יאללה, תעוף מהבית, לפני שאני אתקשר לאחי, תעוף! גאולה! אולי אם תעשי הפלה... לא לצעוק. גאולה, אולי אם תעשי הפלה... תיזהר שאני לא אפיל אותך. מה את רוצה? לגדל ילד בלי אבא? אבא, תסתכל על עצמך, לא עדיף? ילד זקוק לדמות אב, לא לדמות אישה באב. אפילו בתור מפרנס אתה כבר לא שווה כלום. שמעתי שפיטרו אותך היום. איך שמעת? שמעתי. אז כדאי מאוד ש2/3 מהפיצויים שלך יגיעו אליי ואל התינוק. אחרת את השליש שלך תצטרך לבזבז על עורכי דין. ועכשיו אם אין לך משהו ממש חשוב להגיד לי, תארוז את המזוודה שלך ותעוף מהבית, יאללה! ילד מת. ילד מת, עלק. אני חושב שבבוקר עוד היינו בעל ואישה. התחתנו כי היינו מבוגרים ומיואשים. ומה אנחנו עכשיו? יש כבר בשביל מה לחיות. יש פחות ופחות. איפה המזוודה? בארון. כן. לא, תני לו להגיע לארון. הארון זה מאחורי הקלעים. אתה נכנס ואז יוצא איתו. נכנס ויוצא. לא, בעצם היא לא שם. שלא תגידו לשולה אשתי, שלא תגידו. היא המנהלת שלי! חילוף. זה החילוף שלכם. שרגא מזיז. שרגא, כיסא, אתה צריך להזיז. השולחן צריך להיות ישר, הוא לא ישר. אוקיי, כנסו למיטה. איפה סליחה? אין סליחה?
במזוודה, נו, מה? בסוף הצגה, אתם לא צריכים להכין עוד חילוף. אז זה מפריע הדיבורים האלה. מתי תבינו את זה? זה כי ביקשתי להיות ב7:30 היום לרן מעברים. אז שימו לב שלא עושים רנים על המעברים, מה קורה? חסרים דברים על במה. בואו, תתחילו מההתחלה. מספיק בשביל להבין שהבעיה היא לא אני. לא את. לא אני האמתלה. אז מי הבעיה? אתה. ואין לך לאן לברוח, מפני שלכל מקום אתה סוחב איתך את עצמך. מה את צחה? זה מבט חודר, תקליט ממש. עוד מעט תגיד לי שאני צריך לראות פסיכולוג. ואני גם חושבת שאתה צריך לראות פסיכולוג. ומה יעזור לי פסיכולוג? גם הוא רוצה לברוח מאשתו. כולם רוצים לברוח. ואת, אם עדיין לא הבנת, את נולדת שיברחו ממך. מה, אתה רוצה ללכת? אני לא רוצה, אני הולך. עכשיו היא תשאל אותי, אבל למה? אבל למה? למה? חכה! תאמר לי, כדי שלא יתענה בספקות. למה? מה לא עשיתי טוב? לביבה יקרה, את החיים איתך מיציתי עוד בלילה בו הכרנו. עכשיו, אחרי 30 שנה, אני אומר לך, גברתי, לא מצאתי בך תכלית, אלא לנטוש אותך להנחות. ושתמותי בודדה. עכשיו היא תשאל אותי אם יש לי אישה אחרת. ואתה? יש לך מישהי אחרת? אישה אחרת. כמו שנאמר, מן התחת אל התחת. הלו מי את? מי את? תחת! תחת המחובר לרגליים ככדור ברזל בשלשלת. תחת שהנביך אותי, מעך אותי. עצר את נשמתי, מעך את אופקיי. מה נשאר לי מלכתחילה לא היה בדבר הזה שום דבר חוץ מאשר תחת! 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 וביופי, באומנות, שאליהם השתוקקתי באמת. לא היה לה חלק מעולם. יופי, רוחניות, אומנות, למה לא אמרת? למה לא טרחת לשתף אותי במחשבות שלך? איתי דיברת, רק על דג מלוח. למה לא קנית דג מלוח? למה מהצנצנת? למה לא מהחבית? ומה עם המדיח? ומה פתאום כבוש? ולמה בלי מצל? הדג מלוח לא שומע מספיק, הדג מלוח לא טרי מספיק, הדג מלוח כן, מלוח לא מלוח, כן, מלוח לא מלוח. ואדרבה, לרוחניות גם אני הרי קצת משודכת. לחינם למדתי 2 בסמינר. נסה אותי, אקח קורסים בתולדות האומנות. נרשם לקורס קראנו כמה. רוצה טבע, הנה, נרשם לחברה להגנת הטבע. ונטייל
של המחזאי הוא 7 אחיות. את מתבלבלת עם 7 הגמדים. 4 אחיות. אתה לא מתכוון ל4 נגרים? 4 בהמה, 4! 4. אוי, אני בהמה. אני בהמה. איזה מין חיים חייתי. סלח לי, יונה. איפה התמונה של הוריי ומוריי שהייתה תלויה פה כל השנים? סלחו לי גם אתם. אני יודעת שהייתי בהמה וחייתי חיים בהמים. יונה, אתה פקחת את עיניי. כעת תן לי הזדמנות. לא יודע. אני שונא אותך, גסה והמונית, אבל אני שונא אותך יותר בציפוי של תרבות ואומנות. יונה, שמע, למה שלא נחיה לנו כמו שחיינו פעם? אם לא הגענו לפסגה, אז לא הגענו. גם לאנשים כמונו יש מקום. את מי אנחנו מרמים, לביבה? אני רציתי משהו ואין לי. לא, את מי אנחנו מרמים? מי אנחנו מרמים, לביבה? עצמנו? אני כבר לא מבינה שום דבר. נתתי לך הסבר. יהיה זה התחת, יהיה זה כל סיבה אחרת. אני רציתי משהו ואין לי. אם זה לא מספיק ברור, זה תמצית כל החיים שלנו ביחד. עכשיו אני אפתח דלת ואצא לאוויר הצח. עכשיו היא תאיים בהתאבדות. כן, לך אם זה מה שאתה רוצה. אופס, טעות. ההתאבדות תבוא מאוחר יותר. התבזיתי די ללילה אחד, לא? למרות שלא אמרתי מה שיש לומר עליך, גבר מזדקן עם איבר מזדקן בפאניקה. מה כבר יש לך בחוץ? ומי כבר מחכה לך שם? ששם מיד זה ברור לי, או שיש לך כבר או שבוער לך לחפש. 30 שנה עבדתי אותך, עכשיו לביבה תהיה פנסיה. הקבר מילא, אבל איך אני אעביר את כל השנים עד הקבר? אני אתאבד. או, ההתאבדות הגיעה. זה לא שאני אוהבת אותך, מי יודע מה. אבל איך אני אחיה את כל השנים בלעדיך? והשכנים? איך אני אראה את הפנים שלי ברחוב? איך אשא את הבושה? אני אתאבד. אני אומרת לך שאני אתאבד. עושים בכל זאת סצנה, אה? עושים סצנה? ועוד איזה סצנה! לא זורקים אותו יותר. בכלל? לא. עושים סצנה? ועוד איזה סצנה! שתשמע כל העיר! שישמעו כל השכנים, לא אכפת לי! בעלי עוזב אותי, אני נשארת לבדי, חותכים לי את הידיים ואת הרגליים! לא תחזיקי בי ברחמנות עצמית. אני אישה זקנה, חולה וחלשה. שמי לביבה. פעם הייתי צעירה. פעם היה כאן רעש, היו ילדים, והיה בשביל מה לחיות. עכשיו הזדקנתי, אבל אני אותה לביבה. בתוך תוכי אני אותה לביבה. לא אסבול את השקט הזה, קראו לראש העיר. זה לא שאני רוצה ממנו דירה חדשה, אני רק רוצה שבעלי יונה, שהייתי נשואה ל30 שנה, יישאר איתי. אני רוצה את 30 שנה שלי בחזרה. פעם העולם חיכה רק לי, ואני הייתי הגונה. הופיע בלי בושה מעל כל במה, הופיע מעל עצרת האו"ם, אני הייתי הגונה. דמי על מצפונו של העולם הנאור. העולם הנאור יישא את דמי על מצפונו. לא מגיב. באור לא נדלק. דם שפוך כבר לא מוציא את העולם הנאור מתחת לספיחה.
סתם באת אל העולם. וסתם תלכי מן העולם. וכל מה שבאמצע, גם כן, סתם. זהו, נגמר. טוב, בואו שתו כולם, בבקשה. אפשר לשבת עוד קצת? סליחה, אפשר? אתם מוכנים בבקשה לשבת ולא להתווכח ביניכם עכשיו? תודה. נמאס לי כבר מהוויכוחים האידיוטיים ביניכם. טוב, ככה. קודם כל, היו דברים טובים ברעיון. רגע, אבל יש את השיר סיום. רגע, שקט. בסדר? לא סיום, השיר סיום. טוב, ככה, היו דברים טובים, קודם כל, חבר'ה, להגיד לכם, אני קצת מאוכזב, לא מהמשחק. במשחק אני בסך הכל מרוצה. אני מאוכזב מהיחס והאכפתיות שלכם אחד לשני. מצטער להגיד לכם את זה, אני לא רוצה שתגידו משהו, לא רוצה שתגיבו לזה. לא יכול להיות שכל הזמן יש לחשושים מאחורה. כל הזמן יש הזזות של דברים, שלפעמים זה כבר נשמע בגסות. זה כבר לא נשמע בטעות. יש מקומות שהרעש מאחורה כבר נשמע בגסות. ואתם הורסים לעצמכם, ואתם עובדים כל כך יפה על הבמה, ואתם הורסים לכם את הכל. אתם לא מבינים, ברגע שהקהל שומע לחשושים מאחורי הקלעים, כבר לא מעניינת אותו הסצנה. ואתם עובדים כל כך יפה על הבמה. נכון, יש עוד תיקונים קטנים שצריך לעשות, נכון, זה עוד יתהדק. אבל אין, זה האלף בית, אני לא יודע, כאילו, זה מצחיק, זה כמו, אתם כמו ילד קטן, לא יכולים כאילו לשמור על הפה, כל אחד שישמור על הפה שלו. זהו, זה מה שזקוק, לא יותר מזה. ויש פה וכל פעם זה קורה דרך אגב, מאמצע ההצגה עד הסוף. בסצנה של חגית ושלי. 3 סצנות ראשונות, שומרים על שקט, הכל מתקתק, הכל זה. מהסצנה החמישית, רביעית, חמישית, להיות יותר רציני. מתחיל הבלגן מאחורה. לא היה להחליף את הסדר. עכשיו, וחבל, כי אנשים כאן, באמת, כל אחד פה, לא אנשים, כל אחד פה, ואתם יודעים את זה, השקיע את הזמן שלו ואת המרץ שלו, כי אתם אוהבים את זה, לא כי הכריחו אתכם, אתם פה מבחירה, להזכיר לכם. אז באמת, חבל אם אתם לא תסגלו לעצמכם כבר עכשיו את השיטה, אין, אסור לדבר מאחורה, שוב, מילה לא להגיד, מילה, שומעים את זה, שומעים את זה. אבל אתה יודע מה הדיבורים? הדיבורים בולשיט. זה רק החיפושים. חבר'ה. לא, זה הדיבורים, כי אנשים עדיין לא יודעים מה הם צריכים לעשות. בולשיט. עוד שתיים, אנחנו כל הזמן עסוקים בלסדר, חבר'ה, קודם כל, כל קטע, אני ביקשתי את זה מהחברה, אני חושב הראשונה, שכל קטע ידאג שיהיה לו קופסה קטנה, עם כל הדברים שלו בתוך הקופסה, ואז לא מחפשים אבל בהתחלה כל יש הסיבובים. את הקופסאות. שנייה. 2, מה זה פתאום? אף אחד לא צריך להשתמש באביזרים של אחרים. זאת אומרת, יוצא משהו, לבמה תמיד יוצא משהו מתוך קופסה, לא משהו מבחוץ. ואז תדעו תמיד שהכל בקופסאות. ותסדרו את זה, אתם אומרים, כן, צריך להביא קופסאות. כל פעם אתם אומרים, כן, צריך להביא קופסאות חדשות, הקטע שלכם תמיד, אנחנו צריכות להביא קופסאות, הייתם מביאות קופסאות, אני שומע את זה כבר 3 שבועות. אבל אני לא רוצה להרוס אותם עכשיו, מה? יש לי בבית. אז תביאו. תשמע, שפי, לא צריך קופסאות, לא צריך כלום, הכל מסודר מאחורה, רק צריך לדעת כל אחת מה היא עושה. אז קודם כל, שנייה, אבל אני לא ביקשתי שתפתחי את זה. לא, תקשיבי עכשיו, בסדר? איריס, אל תעני לי בכלל, בסדר? תקשיבי. אחרי זה תרצי להגיד משהו, תגידי, תני לי לסיים. לא, אבל באמת שכל אחד ידע, ואז לא יהיה את הדיבורים האלה. אבל ברור שאם כל אחד ידע. מה, את מחדשת פה משהו למישהו? כן, אני מחדשת, כי אף אחד לא יודע, כמעט כולם לא איריס, ידעו. תעשי לי טובה. זה הרעש. איריס! קודם כל, למה אף אחד לא יודע? כי ב7:30 היו פה רק 4 אנשים מכל אלה שקבענו, לעשות חזרת מעברים, אל תעני לי עכשיו בכלל. אל תעני לי, איריס.
כל אחד צריך לקחת את הרשימה ולעבור על מה שהוא אחראי, ולבקש כמו שאני... אבל אנחנו נתנו רשימה, ב7:30 אני הייתי פה עם סטוק של רשימות. אני הלכתי וביקשתי ממנה מה שאני צריכה להכניס לבמה. אבל זה בתוך כדי הזמן. למרות שזה... לא, לפני. די, אפשר את הדיונים. אתה רואה מי עשה את הרעש? מה? אתה רואה מי עשה את הרעש? אוקיי, אני יודע שגם מי עשה את הרעש, אני גם שומע ואני גם רואה, גם רואים אתכם, אני גם רואה לפי התנועות שלכם מי עושה את הרעש, מאחורה רואים אתכם זזים שם, זה 1, 2. זה בכלל לא לוויכוח חבר'ה, ברור שצריך פה עוד חזרות על מעברים, אני לא אומר שזה צריך להיות מושלם, אבל צריך לעשות את זה ואתם צריכים לקבוע את הזמן. מבחינתי, אתם לא צריכים אותי אפילו, חגית, אפשר, למה אפילו את רואה? לא, זה חוסר כבוד אחד לשני. עכשיו, אתם לא צריכים אותי למעברים האלה. המעברים האלה ישבנו, עשינו אותם 10 פעמים, השתנה השבוע, עשינו אותם עוד פעם, עוד פעם על הטבלה. יכול להיות שיש פה ושם טעות בטבלה. שנייה, אני יודע, אני אמרתי שיש, לא צריכים לחזור אחריי. אבל בשביל זה צריכים חזרות, ומבחינתי אתם יכולים לעשות את זה בלעדיי גם. להישאר ולעשות פה חזרות על מעברים מצידי עד מחרתיים. אתם לא צריכים אותי לזה. אז קחו את כל אחד לתשומת לבו, מעבר לזה שאתם צריכים ללמוד מה אתם עושים. חבר'ה, לא מדברים מאחורי הקלעים, לא יכול להיות כזה דבר. כי אם את תדברי למישהו, אז אחרי זה המישהו הזה דווקא ידבר לך. ואני מכיר את זה. כמה שתגידו, לא, חבר'ה, זה עובד בכל הרמות ככה, אני לא בא אליך אישית. אנחנו מדברים בשביל לחפש דברים, לא בשביל חבר'ה, אני שומע כל מיני דיבורים שם, אני גם מציץ מדי פעם מאחורה. לצערי, שמפריע לי פה כבר, אז אני הולך להציץ מה קורה שם. וכל הזמן יש סיפורים. טוב, זה בעניין הזה, אז קחו את זה לתשומת לכם, כי אתם עושים פה עבודה באמת, בסך הכל עבודה מאוד יפה בסצנות. ככה, יעקבי וליידנטל, המיטה הייתה אחורה מדי. מי אחראי להפוך את המיטה לספה? מי הקשרים? אני ושרגא, אני חושב. אוקיי, המיטה לא הייתה במקום שלה, למה? היא הייתה אחורה מדי. יש סימונים על הבמה, אני לא סתם היום באתי בשעה 10 בבוקר לסמן פה. דני וצחי הופכים המיטה לספסל. כאן כתוב דני וצחי. לא, זה שרגא, אז תשנה את זה. רינה ושרגא, הם משחקים במעבר, אז אל תגיד לשרגא. נכון, צודק, אתה יודע מה, אתה צודק. אתה לא הגעת למעבר. דני וצחי הופכים המיטה לספסל במרכז הבמה. לא. אחרי הסצנה אני מרגיש שאני איתך ביחד. כן, לא לפני. דני וצחי, במעבר הזה דני וצחי. ומה שקורה, שהם משחקים אחורה מדי, אנשים והם כשרים. תקועים אחורה. ראובן, את הצלחת לעלות מזה? זה היה בסדר לך? הגובה? רשימה ותלמד מה אתה צריך לעשות. די, שנייה, תכף אני אחזור לזה. טוב, עכשיו. לא, שנייה. לא, המצלמה הפסיקה, די, נפסיק. די, צחי, נו, אתה מבין? אני עכשיו רציני, אני עכשיו לא צוחק. יש רגע שאתה רציני. זה אחריות של כל אחד, היה לבוא היום, להסתכל, אני צריך להזיז את המיטה בקטע הבא. בוא נראה איפה סימנו פה את השולחן במלון פלאז'ה. איפה? במלון פלאז'ה תכף נגיע אליו, שבכלל לא היה במקום, וגם אצל סולומון דפקתם להם את כל המיזנסצנה עם הבמה. רגע, אבל עוד לא דיברנו על שלנו. בסדר. לא נפסיק לדבר על שלכם. נתן דוגמה. אוקיי, מבחינת הגובה זה היה בסדר הגובה. אני לקחתי את המזרון הקטן הזה וישבתי עליו, ואז היה בסדר, אני אמרתי, אני אביא מהבית משהו שאני אשב עליו. את אחראית להכניס ולהוציא אני אביא אותו. אותו ואני אוריד אותו. אוקיי. זה, אבל רגע, יש לי משהו להגיד בקשר להריצה של האנשים. הוא צילם, אז אפשר היה לראות את זה. זה כזה בלגן, אתה אמרת שאנחנו צריכים להסתכל, וזה לא מספיקים להסתכל, בום, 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 כולם יחד, וזה בלגן. אפשר להוריד, וגם אלה שעושים במרחק 10 שניות, 5, אתה תקבע איזה מרחק, אבל חייב להיות מרחק של כמה שניות בין זוג לזוג, שאנחנו נספיק להסתכל ולהתייאש. כי אחרת אנחנו לא מספיקים להסתכל, ובטח שלא להתייאש. לא, אני לא מתכוון. מילה, אני לא אתייחס לסצנות שלך בכלל. ואני נותן לך לראות את מפריעה לי באמצע, אני לא אתייחס לסצנות שלך. והדבר האחרון
היום כאילו עשית שינוי, כי תמיד... לא שינוי, פעם אחרונה שעשינו... הלכנו רבע מהדרך, ואחר כך ואני אז אומרת, אלוהים הגיע תורי, ורד, השינוי הזה כבר נעשה לפני כמה פעמים, שאמרנו שאת כבר לא עומדת, ואת מתחילה ללכת ישר לפה, והוא בינתיים מודד לך ועושה לך את זה. אבל מה שקורה, את שוכחת ללכת, ואז הוא נתקע פה עם המטר, והוא לא מספיק לעשות את זה. הבנתי. מבינה? את צריכה ישר, והוא בינתיים עושה את הפעולות שלו, ואז מסתובבת עליו, אז הוא היה בתוך זה, אפילו אל תרד על הברכיים, תעשה מפה את זה ככה, תסגוד לו, וישר, אבל הוא לא מספיק, כי את לא הולכת בזמן, אוקיי? עכשיו, אני גם... בסוף הוא בכל זאת מלווה אותי שתי פסיעות, בסדר. ואז אני... אבל בואי תקשיבי לי, בסדר? כן. אותי איתי, בואו תקשיבו לי, אל תיתנו עכשיו הערות, בסדר? כי זה מוציא אותי מהריכוז. לגבי האפצ'י, אנחנו הורדנו אותו בפעם האחרונה. אנחנו אמרנו שהוא משתעל, כן נכון, אמרנו שהוא משתעל, מסתכלת עליו, ואז את קמה ומחליטה להתארגן, כי האפצ'י זה לא עובד. פעם האחרונה הורדנו אותו. אנחנו עשינו איזה חזרה אפילו, בסדר? אז תשמעי לך את זה, שתזכרי את זה. לא, אני אזכור את רק אותם, אוקיי. איריס, את צריכה לקבוע איתי אחריות של החבר'ה מעכשיו, מישהו שצריך אותי לעזרה בעבודות על סצנות, זה אחריות שלכם כבר. אני אמרתי לך שההתחלה צריך לעשות שם שינוי. את לא הבנת מה רציתי ממך, כי נכנסתי עם תמונה, לא הבנתי מה זה התמונה הזאת. אמרת לי מראה להזכיר. מראה קדימה, קיר רביעי, לא מראה שמעלה לבמה. כאילו מראה. אבל את צריכה לעבוד איתי על הפתיחה שלך, ויש לך שם עוד כמה פעמים. אבל אני לא שונאת אותו, אני לא מאמין לך שאת מנסה לעצור אותו שלא ילך. את אלוהים, מה שדיברנו אז, שאת אומרת, ואת כמה, אבל אני לא שונאת אותו! אבל אני לא שונאת אותו. לא מאמין לך אף פעם. המעבר, ואותו הייתי לוקחת לבעל, המעבר חסר היגיון לחלוטין. את לא בונה אותו. אני לא התכוונתי שוב. אני לא התכוונתי שוב. ואז כאילו, והשיניים זה גם כמעבר שאת צריכה לקבוע איתי פגישה ולעבוד על המעברים שלך בתוך המונולוג. כי הם לא מספיק ברורים, לא לך, ובטח שלא לקהל הם לא לך. אז האחריות שלך, יש לנו את שני ושלישי לעבודה לסצנות. בסוף החזרה כאן, לבוא אליי ולקבוע איתי חזרה מתי את יכולה. ואני בחופש שני-שלישי, אין לי בעיה. ובסוף גם לא לרוץ, וכל רע, ברק, כזה, כל אחד תתני לו אופי אחר, אל תרוץ, רע שברק, למה? כל אחד זה משהו אחר. מה את אומרת שם בסוף, כל החמישייה הזאת? להגיד? כן, תגידי את הטקסט. תן לי סימן, עוד, משהו... עוד, משהו. רע ביום בהיר, גשם, כל דבר שיראה אחרת, כל דבר כאילו, כי הכל נשמע אותו דבר, וכאילו את מדקלמת את זה. אוקיי. פשוט רצה שם גם. מעבר דני ולינה. דני ולינה, מי זה? דני, מי זאת לינה? שרגא, אילנה אולי, דני ולינה. מה אתם עשיתם במעבר עכשיו? מאוד אהבתי, למרות שלא עבדנו. אתם עשיתם את זה, נכון? מאוד אהבתי את מה שעשיתם. תודה רבה, בשביל זה לקחת לי עוד מעבר. אני אזכיר לך את זה. אבל מאוד מאוד אהבתי את זה. מה? אני אזכיר לו את זה עוד הרבה. בקשר למה שעכשיו נדבר. עשינו קטע חמוד מאוד. כן, מאוד יפה. אני רוצה לראות את זה אחר כך עוד פעם, ולראות שבאמת זה. שזה לא היה חד פעמי. אוקיי? בסוף כאילו את יכולה, דני, כאילו הטריגר שלך בסוף לברוח זה שהיא מגזימה, שהיא עושה לך כאילו ככה, שהיא מנשקת אותך, או... ואז זה מבהיל אותך ואתה יוצא, ואז את... כאילו, אני לא מבינה אותו, מה? למה הוא לא רוצה? מי לא יוצא אותי? אוקיי? כן. אנחנו מסיימים את החבלים. כן. ואז צריכים להיכנס, לשבת על הספסל. כן. אנחנו לבושים בלבן. להיכנס כמו שאנחנו יחפים. כן. הלאה. אבל שאלה טובה קצת. כן, אבל... תן לי את המכתב. צחי וטיקי. צחי, אתה קצת יותר מתחיל למרוח את ההתחלה יותר מדי. כן, אני בחרתי כבר. בסדר. אתה יותר מדי מתלהב מעצמך, ואתה מתחיל שם למרוח את הנשמה שלנו. אז לא צריך לרוץ, אבל להיות עם יד על הדופק שם. אני נוחרת.
לא, רק בשלב מסוים הוא אמר, עכשיו אורות. אחרת שעה קודם, זה לא נחשב. ברגע שהוא נותן את האורות, אז המחירה שלך שמקפיצה אותו. לפני האורות זה מת. ברגע שמתחילה המוזיקה, אז מתחילה לבחור, ולוקח לזמן אבל אור לעלות. כי האור עולה לאט לאט מוכן. בסדר, אני רואה את זה. בסדר. הוא לא אומר לך שאתה אורות עכשיו. אבל זה לא לוקח ממך פיזיות קשה לבחור. לא, אין לי בעיה, אני אומרת... טינקי, בתחילת הקטע, את לא פותחת את הפה ולא מבינים ולא שומעים אותך. באמת? כל ההתחלה, חלש מדי, לא... תפתחי את הפה, אחורה. וזה עבד לגמרי, זה פה לא נמצא שם, או כמה פעמים. בסדר? תזכרי את זה? כן. אני אוהב דווקא את האדומה, יותר מהלבנה שהייתה לך, היא הרבה יותר מדליקה. עכשיו, אל תפחדי, כאן נכנסת לבלק, כי כאילו... תרוצי על המיטה, תעשי סיבוב על המיטה, מה קרה? את רצת? למה? כי אמרת לי, תעלי המיטה, תעלי על המיטה, אז אני פחדתי לעשות את הסיבוב הזה. מה מפחיד? עלית, פתחת שלי, ועוד פעם עונה. עכשיו מה עשית? את עלית למיטה, והנה אני עושה מפה. ככה נעצרת פה, והוא מסכן כבר לא יודע מה להגיד לך באותו רגע. את הבנת מה קרה? תרוצי על המיטה. אז אני יכולה דרך המיטה, הבנתי. בסדר. בגלל זה היה לכם בלק שם, שם נתקעתם. טוב, חילוף למלון פלאז'ה. רגע, רצית עוד משהו להגיד לי? כן, גם אני רוצה להגיד לו על החילוף. ככה, חילוף למלון פלאז'ה, כתוב לי גרוע, 3 סימני קריאה. לא יודע מה קרה פה, חבר'ה, כאילו, הייתה דממה, אין חילוף. אני חושבת שאני לא מאמין, כאילו, יש מוזיקת מעבר, ואין אף אחד על הבמה לחילוף. עכשיו, הדברים לא היו במקום. הספה לא הייתה במקום, היו כאן כמה דברים, השולחן הקטן. כי רשום פה דברים שלא צריכים להיות פה. רגע, אז בואו נעבור עכשיו. תכף, אחרי שאני אסיים את זה, אתם תישארו, אני הולך לעשות לי קפה, ואתם שנייה תסדרו את המעברים. ולא צריכים אותי לכל פיפס, תראה, הם גדולים. לא, אבל זה הכתב שלך שלא ברור. אוקיי, המפה על השולחן הקטן, מי שם מפה על השולחן הקטן? איריס, נראה לי שזה את. אני. כן. עכשיו, אם קורה כזה דבר, אז תאלתרי, תגידי, אוי, אני שומעת את אבא מגיע. תמציאי משהו, אל תעשי את הסרט, תגידי איפה המוזיקה. פשוט אתה מנותק באותו רגע הייתי מנותק. אם לא יהיה טלפון, אז אני אגיד לה... כי בדיוק, הטלפון היה במקום. לא, אבל אתה יכול לשכוח את הטלפון מחר. לא שכחתי, רשמתי הערה בדיוק. אתה מחפת חשוב מכאן, הוא לא על הבמה. לא, אבל עד סוף ההצגה זה לא יפה. הוא היה על הבמה. הוא היה ככה. אבל מה אכפת לך, שאתה הולך לקחת את הכדור שלך. יש שם... זהו, כאן יש לך בעיה כבר, צחי, איפה אתה שם? שים. אין לו רגלית. לא, השולחן הגדול, חגית, זה האחריות שלך. את אמרת, אני אחראית על השולחן הגדול שהוא יהיה במקום. והוא היה בצד מדי, אי אפשר היה לשחק ככה. את נתקעת בדבר הזה. את צריכה לקחת אותו, שיהיה לך כאן מעבר, שזה לא יראה שאת משחקת על הקוליסה פה. זה אין איזה צורה. לא ידעתי שצריך להזיז את השולחן. את אתמול אמרנו, ואת אומרת, אני אעשה את זה, אני אכנס ואני אזיז את זה שזה יהיה... לא, אני שמתי את המגש. כי דנה בסוף לא שמה את המפה כדי שאיריס תשים את המגש. למה? אני התעסקתי עם המגש. אוקיי, חבר'ה, זה יכול לקרות שצוחקים באמצע. אני לא כועס על זה שצחקת. אני כועס על זה שצוחקים חייבים איכשהו להמשיך. אתם לא יכולים להגיד, שנייה, אתם לא יכולים להגיד פוס. אין כזה דבר, חבר'ה, אין כזה, לא לצלם אותי. חבל שלא ראית את זה, אבל חבל שלא ראית את זה. לא לצלם אותי, אני ביקשתי, שאלתי, נו באמת. אוקיי, סולומון גריפ, זה כבר היה, אפשר את המצלמה הזאת להעיף ממני, או שאני זורק עליה את הרחבה. מה אתה רוצה ממנה, היא ריקה? היא לא מצלם אותנו, צלם אותי חבל. אתה רואה מה שקורה? אבל אלינו. טוב, תקשיבו, סולומון גריפ, הבמה כבר, אתם גמרתם להם על הסצנה. הבמה הייתה מכוערת, שנייה, הבמה לא הייתה מסודרת, היא הייתה מכוערת מאוד. השולחן בכלל היה, סליחה, אני לא רוצה את בטיזל נבי. אני לא רוצה את השולחן צריך להיות במרכז הספה, לא בקצה הספה. ואז מה שקרה, שהבמה הייתה נראית בכלל, לא יודע, נורא מכוער, זה היה, והכל היה מבולגן פה. אתם נכנסים, אתם רואים שטיח מטופל, תסדרו אותו, חבר'ה. אל תהיו, אני עושה את שלי והולך, תיקחו אחריות על במה. אני ראיתי הרבה בלגן. השולחן הזה לא צריך להיות שם. לא, אין ברירה, זה אין ברירה, זה דווקא, זה לא הפריע לי השולחן. הדבר הזה של הרגליים שלה. זה את צריכה תרשמי. זה של הרגליים, מה? אני מוציאה את הכיסויים. יש לי
מקל, אני מוציאה... על זה אתם מבזבזים את הזמן במקום חזרות, שקט. מי מוציא את הכיסויים? אני מוציאה את הכיסויים. יש לי כיסוי ביד אחת, כיסוי ביד שנייה. אני גומרת את הסצנה. רגע, סצנה שוואיה, לוקח לי דקה לקום. אפשר לתת לי לנהל את זה שנייה? שלא כל אחד ייתן את עצותיו ובעיותיו? אוקיי. מי נכנס ומכניס דברים לסלומון גריק? אני... אתה רוצה שאני... שנייה, כן. תגיד לי אתה. סולומון גריק. איריס חוזרת ושמה מפה חדשה. כשהיא יוצאת, היא לוקחת איתה את אדום, מה הבעיה? יש פה בעיה, היא באה, היא שמה מפה חדשה, היא יוצאת. לא במפה הזאת, לא בשולחן הקטן, מדבר על השולחן הגדול, משהו אחרת. מי שצריכה לשים את המפה זה פרידה. יש מישהו שעושה את זה, מה אתה נותן להם? איריס מחליפה כיסוי פלוס סל כביסה. לא, היא לא יכולה. סליחה. איריס, פרידה עושה... שנייה, שקט, רק לראובן. רק לראובן, שקט. אני אקרא אחד. בהתחלה איריס אוספת את השעוונית, מה שעליה ויוצאת לשמאל. זה... את המפה שלה, היא פה, ויוצאת החוצה. הלאה. מי לא לדבר? לפני זה פרידה אספה לקרטון, מילא את הקרטון. ולקחה אותו החוצה? וגם להזיז את השולחן, זה בסדר. אבל הוא לא זז. אני הזזתי אותו. לא למקום. מרכז הספה. היא מורידה ושמה מפה. בבקשה. עכשיו, בלהט מוציאה את הכיסוי. אולי תרשמי לך את זה, שתדעי. אבל יש את המפה בסדר, הכל כתוב. לא, לא, אני אומר מרכז הספה. בלהט מוציאה את הכיסוי. יוצאת עם הכיסוי. אוקיי. טיקי ואסתי כמו בהצגה. מגיעים לסלומון גריק, ההצגה מתחילה ליפול בגלל הרעשים שלכם. זה בדיוק ככה קורה בהצגה, שתבינו. זה אותו סימפטום שקורה פה עכשיו. סולומון גריק, לינה, צריכה להתחיל, לא יודעת, דיברת היום חלש בהתחלת הסצנה, עד שצעקתי לך, תגבירי את הכל. דברי חזק, לא יודע לאן נעלם לך הכל. עכשיו, בבדוק אותי, את חייבת להיות, את לא יודע, היית מבולבלת, את צריכה להיות עם הרבה יותר ביטחון כדי שהוא יתחיל לפחד ממך, כי אם לא הוא מתחיל לפחד, ולמה? בדוק אותי, ממש להתעלק עליו. הלאה. למה לא לכבות את הדבר הזה? למה זה עקרוני? זה מפריע לה? שרגא, אתה חייב להשיג לך חולצה יותר גדולה. החולצה הזאת אתה כבר יודע שכבר... יש לי, בצד. אז תביא אותה כבר, בסדר? כי לא, זה... לא, יש לי, בדיוק. נקודה חומה, פתאום, או שהיה לכם בלנק, או שלא יודע מה קרה. פתאום רציתי לעשות לכם באמצע הסצנה, כי בנקודה חומה, אתם ככה... נקודה חומה, את גם כן לא נחשב, כאילו פתאום אמריקה הלטינית. מה קרה? הרבה יותר קצב שם, לא להפיל, הסצנה חייבת להתקדם, היא לא יכולה, באמצע הסצנה אי אפשר פתאום להוריד קצב. מתחילים לאט, מהר, מגיעים לשיא מסוים, אי אפשר ליפול כל הזמן, עוד שיא ועוד שיא, ב5 דקות של סצנה. אבל אנחנו העלינו אותה, לא? הרמנו אותה. שמת לב איפה שמתי לך מוזיקה היום? אני שם לכם שהמוזיקה זה נחמד. כן, למה שמת? ואפילו אני אשים אותה, אפילו אני אדאג שהוואלץ הגדול, שאתה צועק פלציף, לא חם! אני אלך כאן וואלץ, אתה ממש... זה יפה, זה מוסיף, אוקיי? חביתי. משהו חשוב. לא. לעכשיו, לנקודה שאתה נמצא. כן. הוא לא אומר לך, הוא שותק, הוא לא אומר. לא, אני לא הבנתי את הקורסה, מאיפה להעביר ולקחת את הכיסויים. לא הבנת, שכחת. שנייה, אז תנו לראובן עכשיו להקריא, שקט. תנו לראובן להקריא, כל אחד שישמע, אם הוא לא מבין משהו, שיגיד. מעבר לז'אקו. מעבר מסולומון לז'אקו. לפני שאני אקריא, אני אגיד דבר אחד לטובת כולם. לקרוא 4 דפים כאלה, זה לוקח טיפה זמן. גם אם הייתם מגיעים בזמן, הייתם צריכים את היום כדי לקרוא את זה, ואני מקווה שלקראת מחר, גם אם יש פה 2 שגיאות, תלמדו את זה וכל אחד ידע בעל פה את התפקיד שלו. זאת הבעיה לגבי המעברים. אני נותנת לך עדכון, תעדכן היום, אני מחר הוציאו. מה שאני אעדכן היום, הם לא יוכלו לקרוא, הם צריכים לקרוא היום, מחר, את מה שיש בידם עכשיו. בסדר. עכשיו... שקט עכשיו, נו, אני רוצה לשמוע את המעבר הזה, די שקט. המעבר אל ז'אקו. כן. איזה מספר זה תגיד לי? 17. אוקיי. המעבר אל ז'אקו. מתחיל מזה, חגית באה עם ארגז, מוציאה את הצעצועים, את העיתונים, את המגש ואת המפה מהשולחן הקטן. אוקיי, שנייה, תנו לי
אמרנו אתמול שהיא לא יכולה להוציא את המגש עם הכלים, נכון? איזה כלים? זה סולומון גריפ, כמה כלים יש? יש לו 2 כוסות עם... אז אם היא לא יכולה, אז נשנה את זה. אז שנייה, ראובן, תן לי לדבר את זה. שנייה. מי אמרנו אתמול שלוקח? את זוכרת? אמרנו שאת לא יכולה, ואז אמרנו שמישהו יעזור לך עכשיו. אמרת משהו של לינה לפעמים? רגע, תכף נראה מה לינה יש לו תפקיד אחר. שנייה. מפה פלוס שולחן, למה מפה? במקרה אני הוצאתי אותו. לא, את המגש שלנו. כן, לינה מוציאה מהשולחן הקטן את המגש עם הכוסות והגרטל. המשחק הזה עם הזה, מעצבן הלאה, הוא מעכב אותם לפעמים. עוד פעם מפריעים. לא, אני, מהשולחן הקטן אני מוציאה. לא, שולחן הקטן. אמרת שולחן קטן. לא, אמרתי מה שהיה על השולחן הקטן. שקט, נו תקשיבו. אמרנו על השולחן הקטן יש מגש עם 2 כוסות וקומקום. אבל זה כתוב. ולינה מוציאה את זה, לא חגית. אבל היה, סליחה, בסדר. אז נרשום את זה, נקודה, זהו. לא, אבל כתוב בצד שמאל, זה כפילות. בלעד מסלקת... ואני סילקתי את זה והכל היה בסדר, אתם לא מדברים על השולחן הקטן. זה הכל. אז לינה לא צריכה להוציא, או כן צריכה להוציא? בלעד תוציא. לינה אמרה הוציאה. אז זה פשוט לא בעמודה הנכונה. אני לא הוצאתי את זה. לינה, אז הוצאתי שלחת את המגש. באמת ששתינו הוצאנו את זה. כן, אמרתי לה, אני באה להוציא, אומרת לי, אני כבר מוציאה. ואני אשאיר את זה אצל בלעד. אסתי, תראי לנו את הכוסות. המשחק הזה עם האוטו, הוא נופל